עכשיו אתה מתראיין לכלי תקשורת בשפה הרוסית, ובכלל בבחירות האלה אתה שם דגש באמת לדבר על העולים. מה אתה אומר על הממשלה הנוכחית שבאמת הזניחה את הנושא של העלייה מרוסיה, אוקראינה ובלרוס, והתמקדה בארצות הברית ובצרפת? אני חושב שההזנחה של מדינות דוברי רוסית, של הממשלה הנוכחית, היא מחדל היסטורי, כי קודם כל מדינת ישראל היא הבית של כל יהודי. ערכית. דבר שני, צריך לומר ביושר, העלייה של ציבור דוברי הרוסית, של ברית המועצות לשעבר, היא הזניקה, אני מדבר עובדות, היא הזניקה את מדינת ישראל במדע, בטכנולוגיה, בעסקים, בכלכלה. מדובר בציבור שראיתי בתור בוס, אנשים חרוצים, אינטליגנטים, עם מוסר עבודה, וזה הזניק את מדינת ישראל. אז אם אתה יכול לקבל כזאת מתנה למדינת ישראל, שתייצר לנו חיים יותר טובים לכולם, יותר הכנסות, יותר כלכלה, יותר טכנולוגיה ומדע, אלה דברים נפלאים. ההפך, צריך להסתער ולהביא. כשאני הייתי ראש ממשלה ופרצה המלחמה באוקראינה, מיד פעלתי להביא כמה שיותר עולים גם מרוסיה וגם מאוקראינה, וזה הביא ברכה גדולה למדינת ישראל.